תאונת קודי מאוד מעניינת, דורשת הרבה תשומת לב והתבוננות. נראה שאנשים קצת קשה להתבונן בקודים בתורה. בכל זאת, מי שיעיין והתבונן יראה דברים מעניינים. בכל לפני זה נביא את מה שרב שלום אז, כפי שזצ"ל כתב מזמן, על קשר בין פורים ולג בעומר. הטור מביא סימנים בסגירת המועדים, ובין היתר הוא כותב פלג חי, באותו יום בשבוע שחל בו פורים, חל גם לג בעומר, מעניין פורים אצל לג בעומר. כן, רש"י כותב שפורים הילדים נוהגים לעשות מדורות, כפי שנוהגים היום בלג בעומר, וגם מכאן משמע שיש קשר בין הדברים, דברים פשוטים. הגמרא אומר שלאחר שמת את תלמידי רבי עקיבא, בא רבי עקיבא אצל רבותינו בדרום ושנה להם, ואז חזרה תורה לישראל. כותב אחידה בספר מראית עין שהבין מדברי הארי שדבר היה בל"ג בעומר, וזה עניינו של יום זה. כלומר, העמדת התלמידים החדשים התחיל בל"ג בעומר. כלומר, יש קשר בין ל"ג בעומר להתחלה של חזרת התורה, וכמובן שזה זמן של שמחה. בכל דברים פה של לימוד של התורה, של רבי עקיבא לימד התלמידים, התחיל בל"ג בעומר. כיוון שזה גם מקשר. היות בפורים קיבלנו את התורה שבעל פה. ידוע שבשבועות מתן תורה, עם ישראל לא רצה לקבל את תורה של הפה, חשב דברים קשים וידוע, תוספות מביא, ידוע שתורה של בעל פה לא קיבלו ברצון, אמרו נעשה ונשמע תורה שבכתב, אבל בפורים שראו את הכוחות של מרדכי ואסתר, של רבנן, קיבלו עליהם את התורה הזאת. וגם פה יש קשר בין ל"ג בעומר לפורים. היות וידוע, רבי עקיבא הוא זה ש... כן, הוא רק קשור לתורה שבעל פה, כמובן, מיד נראה את זה. בכל זאת, הוא זה שיסוד של תורה שבעל פה. ממילא, הלימוד של תורה שבעל פה התחיל בל"ג בעומר, וממילא, גם ודאי קשור לפורים שקיבלו את התורה ואהבה. הארי מכנה את רבי עקיבא מתורה שבעל פה. נשמע תורה שבעל פה, וכך גם ברור שכל תלמיד רבי עקיבא הם אבות התורה שבעל פה. סתם משנה רב מאיר, סתם שר רבי יהודה, כולם על יהודה רבי עקיבא, ידוע, זה מה שאמרנו. וזה הקשר בין פורים ל"ג בעומר. פורים קיבלו את התורה באהבה, וזכו להחזרת כתב אשורי על ידי רב סופר. כך יכול רבי עקיבא אמור התורה שבעל פה לדרוש כתב אשורי ולהחזיר את התורה לישראל בל"ג בעומר. וכך אמרו שלמלא עמד עזרא בשעתו, ורבי עקיבא בשעתו, לא הייתה תורה בישראל. ידוע, זה אומר רב שלמה פישר. כל הרעיון מעניין שמקשר את ל"ג בעומר ותורה שבעל פה, כן, שהתלמידים הם שיכלו תורה שבעל פה, וזה מה שקיבלו באהבה אחר כך. מאוד מעניין. טוב, יש גם קשרים אחרים שמביאים דברים מעניינים שמקשרים את הדברים. בכל זאת, מה שנראה עכשיו, טבלאות מאוד מעניינות, באמת אפשר להגיד שהדברים מאוד עמוקים, קוראים בסודיות, ומה שבדרך כלל אני מוסיף זה שאומרים בשם מקובלים, בשם קבלה, שמתבוננים כנראה בטבלה ומעירים על נקודות מעניינות מפליאות ביותר, שכדאי להדגיש אותם. אם כן, זה מה שעשינו. אם כן, הטבלה היא אותה טבלה, רק היות שאם היינו שמים כולם ביחד, פשוט היה מאוד קשה להתבונן ולראות. לכן לקחנו את החלק הראשון שהוא היסודי, והשני, כמובן הבאנו תוספות ודברים מעניינים. אם כן, זה הטבלה הראשונה, כמובן שהכל מחליף מגן וחץ, מבצע. מגן וחץ זה הפגישה הכי טובה, כלומר הטבלה זה בדוק ומנסה כמובן, אי אפשר
למצוא את זה במשפט אחד, אבל זו הפגישה הכי טובה של מבצע מגן וחץ, כן? וכמובן, גשו גם לחנוכה וחץ, היורים חיצים, ידוע, המשונו בר יחי, הקשת. כל מאוד מעניין. טוב, מה שיש לנו פה בתלה, מאוד מעניין, זה הגבלה של חי יער באדום, בצד ימין אתם רואים. צד שני, רואים פה את הקשר הברור למלחמה, זה מלחמה, זה לא מבצע, זה אני יודע אם זה לא התחלה של מלחמה, ברור. וכאן ישנו את הניסים, ולא ספק, זה כולם אמרו שזה הניסים שכמעט 1,000 טילים ופגע באחת. זה בדיוק אותו סיפור שם במפרץ, מלחמת המפרץ, שכולם העירו 39 טילים שפגעו, ואנשים ורק אחד מצד שני שירו לשם, לאיפה שאמריקאי, למחנות שלהם, היה מספיק ביוחד כבר לחסל הרבה. כמובן שזה היו ניסים. יש שוב הגבלה על ניסים, שלא ספק הניסים היו, אנחנו עכשיו מלחמת שש ימים גם היו ניסים. כל מה עוד יש לנו פה, ונוסיף לזה או זה, וכמובן אם הקבלים אמרו, תמיד אומרים, שאנחנו מאמינים וזה היסוד של האמונה, אז אנחנו פעלים שלוש ביום, פעמים ביום, עשרה ממנו יגון והנחה, שזה הסם, הסם, שעושה לשמות עיני כלבו על העם כשאומרים, וזה השמאל שקשורים לו, כמובן לא מאמינים בהשכחה, לא בתורה, לא בשבת, אז זה הסם, וזה הסדרים הספרדים כתוב, כמובן, יגון והנחה, הסם והמייללת, למד יוד, למד יוד תו, זה השורש של כל הצרות של ישראל, כן? זה הקליפות מה שקוראים. אלו הכוחות של התאומה, והם נותנים כוח לאלה שקשורים בהם. למיילש, למדיו לא מיטב, שזה סוד התאווה, כמובן ישמעאל, האיסלאם, כן? הם קשורים להם. ואילו השמאל זה אירופה, זה פילוסטות הברית, אדום, כמובן. כוח, גאווה, כל זה מצד וגאווה, זה בדיוק משלב את העניין של תאווה וגאווה. זה מקום הצרות, בגלל שנותן כוח לאויבי ישראל, ישמעאל ואדום, לפגוע בישראל, מה שרואים היום. כל זאת, ממילא שאנחנו רואים פה טבלה שלצערנו מסמלת מצבים שישראל שצריכים להילחם במגן וחץ, ואומנם זוכים לניסים, ברוך השם, אבל זה מהלך לקראת המשיח כתוב, אם ישראל היו עושים תשובה. כן, מה אנחנו רואים פה עוד? אז רואים מיד את הקליפה הזאת, המייללת, למד יום, אתם רואים פה באפו, A, למד יוד, למד תף, מלמעלה למטה, כן? תאווה, כן? והקליפה הזאת שמחזקת את ישמעאל, והמדהים ביותר, וזה מה שאמרו לי בשם מקובלים, שהסתכלו על הטבלה הזאת, פשוט ראו תופעה שגם אני בעצמי לא מצאתי כזו תופעה. אתם רואים פה את באדום, את ראיסי, כן, בלמעלה למטה, בצבע אדום. ראיסי זה הנשיא של איראן. זה הראיסי שהיה ממוכל לרוף ראשים, מי שידע, היה אדם ארסי מאוד, הראיסי, אוהו, הרס נורא. וראיסי מופיע פה כשהסמך של ראיסי, אתם יכולים לראות, זה הסמה של הסם, סם כל, זה הסם שרוצה לשמות עיני כל בעולם, כן? זה המלאך של המלאך, זה השמאל, כן? לא יאומן הסמה. עכשיו תראו עוד משהו מעניין, משמאל לימין, יש לכם עוד פעם ראיסי, ראיסי כל שש אותיות, זה מינימלי בכל התורה כולה, ופה גם עוד פעם הסמה. פעמיים ראיסי, מה עוד סמך משותפת לסם, רחוק מאוד מאוד מקרי, וכל שאני מוצא ראיסי בטבלאות, אז פה למצוא צורה כזאת, אז באמת שמקבלים אמרו לי, מסתכלים בטבלאות בגלל שטבלאות זה קבלה, כן? פשוט טבלה. מה אנחנו רואים פה בסגול מלמעלה למטה? המנאי, כן? סליחה, איראן, זה איראן, כמובן זה המקור של המלאק, זה כמובן כל הרק יצא ממנה, כולם חמאס, פתח, זיאד, כולם, אלה הידיים שלה. בכל זאת מופיע פה איראן מלא עם א',
בהקבלה, כלומר, מופיע המנאי, כן? המני, המני זה. המן של היום, איך הגמרא אומרת, אם ישראל לא עושים שבועה, מביא להם מלך השקר, המן, גמרא, במסכת סנהדרין, צדיק זנה, ובכל זאת, זה המן, ולא סתם מקרה שהמנאי הוא קשור למן. הרי הקדוש ברוך הוא, למה המן נקרא המן? להגיד לישראל, אם יש להם קשר, יש להם קשר עם כוחות גבורה קשים ביותר, והמן זה, ממנון זה המן ספח משדע גבורות, וחמש גבורות, שורש הבינה וחוד, זה מראה לנו, אז קיבלנו את המנאי גם, המן זה בלי א' ב' בגלל שכנראה שאין אמונה, אבל גם המנאי, איראן סוף סוף מאמינים בכל אחד, מפתילים חמש פעמים ביום, נו, מוסרים את הנפש, כנכון. כל זאת, מעניין, אז צריכים פה בהגבלה את איראן והמנאי, לא יאומן, וקצת למטה את הסם, ואת הראיסי גם שם, בהגבלה. אם אדם יודע מה הסיכויים שדברים כאלה יבואו ביחד, לא? זה היה בעצם מה שעושה את הטבלה משמעותית, לא סטטיסטיקה. כמו שאמרנו כבר הרבה פעמים, שהתוכנה הזאת היא תוכנה של קודים שעשה דוקטור רוטנברג, אדם שבא מרוסיה, ופרופסור יפסרה לו את התופעה של קודים בתורה, והוא בדק ומצא, כן, שזה אמת למיטה, חבר בשבה, כתב ספר באנגלית, הכל אמת על הקודים בתורה. יכול להיות רואים פה גם משיח בתוך המצרות האלה, ישראלים מוכנים לעשות תשובה כמו ששת הימים וזה יקרב את המשיח. מסתכלים בימין רואים את החלק מהפסוק, קום השם ויפוס אויביך וינום משנאיך וינום, ברוך השם, כן? ומה שיש לנו פה בני יוסף באדום, אתם רואים בצד שמאל בני יוסף, וזה מתאים מאוד לדברים היות וידוע מה שהגאון מוילנה אומר ש משיח בן יוסף, זה ברור, כן, שהוא יבוא לפני משיח בן דוד להכשיר את הקרקע, אבל אלה שעוזרים לישראל הם לבחינה הזאת. הגאון מוילנה אומר שאפילו אסתר, שעזרה לישראל, הביא אותם לתשובה, הצילה אותם, גם יש לה את הבחינה של בני יוסף. מאוד מעניין, כן? וכל זאת, מה עוד יש לנו פה את שמעון בן יוחאי, השם שלו, כמובן, ברור. ויש פה גם, יש פה משפט מעניין, די ארוך, אבל בכל זאת זה משפט מעניין בירוק. אתם רואים מימין לשמאל, ימי עומר, ימים של העומר, ידוע, זה ימים של מלחמות, כן, מלחמת עמלק. גם הייתה בימים האלה, כתוב בספרים שהעמלק מריח שישראל הולכים לקבל את הרב הזה, אז בא להילחם. בכל זאת מעניין, ימי עומר מופיע פה, בנישה כמובן מופיע פה, אתם רואים בסגול, בנישאי, כן, משיח מופיע באדום פה למטה וגם למעלה בירוק, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. וכן, זו הטבלה העיקרית שמלמדת מה שהיה בחי התכלית, אתם רואים, לא יאומן, עושה פה בדיוק התאריך שחייה ל"ג בעומר, בכל זאת מעניין, בימי העומר. הטבלה השנייה שתראו בעצם זה אותו מקום, אתם יכולים לראות, עיקר המילים אותו דבר, רק שמנו את החלק השני של הפסוק, שובה השם רבות אלפי ישראל, כן, שיעשו תשובה, שיחזרו, אבל הוספנו את זו, כפי שראינו פישר וזה ידוע, מפורסם לפי הסימן של הטור, שיש קשר בין ל"ג בעומר ופורים, ופה אנחנו פה ראינו שזה חי אייר, כן? ממילא יש לנו פה את פורים, זה מה שאמרו, לאחר חיפשנו את הפורים וגם דניות שקשורות לפורים. אתם יכולים לראות את הפורים מימין למעלה, פי ורש יוד מהם פורים, מופיע בצהוב מלא למטה, ואסתר מופיע, אתם יכולים לראות בשמאל, בסגול, אסתר מופיע כל שש אותיות, מעניין, כתבנו ספר שלי, המספר שש על היסוד הזה, בכל זאת, אסתר, אסתר מופיע קצת למטה גם, אסתר באפור, אתם רואים כאן אסתר ליומן פעמיים, גם משמעותי, וזה כמובן מקשר אותנו לפורים, אסתר ופורים, וידוע שמי שנקרא משיח השם היה כורש באותה תקופה, הוא ירשה לישראל להתנחל, אפילו עודד אותם לבוא את בית המקדש, זה פשוט לא יומן, מופיע פה כורש, אתם רואים,
למטה קורש בסגול ולמעלה קורש בירוק, מעניין, זכה לפעמיים בתורה, דילוג קטן. כל גם פה מופיע כיוון משיח, משיח הוא בכוחו למטה, משיח הוא למטה. ומה שלא מופיע שם, אתם רואים פה בשמאל, אתם רואים את תשובה, את שואה, כן? שואתה מתה לנצח כמובן, שואתה מתה לנצח. והמדהים ביותר, כמובן זה, שהמילה תשובה מופיעה פה, אם תסתכלו טוב, בירוק, תשובה מלמעלה למטה, ותסתכלו בימין, אדום, תשובה מלמטה למעלה, תשובה גם בשמאל, מלמטה למעלה, תשובה, כן, תשובה, מין תשובה בשחור, תשובה בירוק, תשובה באדום, אולי יש פה עוד אחת, כן, יכול להיות, כן? כל זאת, פילי פלאים, למצוא תשובה שלוש, ארבע פעמים, יש פה עוד פעם, צריך לסתכל טוב, בכל זאת, שלוש פעמים זה גם משמעותי, ונו חשבנו אולי זה כנגד שלוש פעמים של ראיסי, ראיסי ואסם, שמופיעים ביחד. להגיד לנו שרק על ידי תשובה נוכל להיפטר מהכוחות האלה שרוצים להרוס את ישראל. פה אתם רואים באדום את איראן, עם כל שלוש אותיות, אותו בני הסוף, מה שראינו קודם, מלחמה, וכמובן הפסוק בשחור, ושמעתם את המצווה, את החוקים, את המשפטים אשר אנוכי מצוות אתכם לדתם, הים תשפקת ישמעו, ברכה ושלום, אם לא, חס ושלום צרות, כידוע. אם כן, פשוט לא יומן, אז תראים פה את השבע קורש למעלה, קורש למטה, תליאר שיבוא, ומעניין שהשנה הזאת מביאה ואדום, מלמעלה למטה, אי תו שין פי ג' וגם זה משמעותיות, והאותיות פי ג' לא כך שגרתיות, שיופיעו, הרבה פעמים לא מופיעים לי. בכל זאת, הנה פה זה מופיע, אי תו שין פי ג' נשך למטה, שנה, מוצאי שמיטה, שנה שראיה לגאולה. אם כן, שמזבנונים בהטבלה, תורים פה גם בסגול בן ישי, דרך אגב, כן, לרסה בן ישי, נשיח, כן, תשובה, תשובה, והתראה, מעניין, באדום זה התראה, כל המצב הזה שאנחנו נמצאים פה, וזה מה שהטבלה אומרת, שחס ושלום, אם נותנים לסם, ולמייללת, כן, להתחזק על ידי שעושים עבירות, חילולי שבת, כמובן, ופגיעה בצניות ובטהרה, נו, אז יש פה התראה גדולה מאוד, כן, זה בדיוק מה שהאמן שלהם רוצה לעשות, המנאי, עלו יותר מ-100 אלף טילים כבר, והכל עוד אותו הם מוכן להשמיע את ישראל, להרוג לאבד, פשוט זה מצב לא פשוט, וישראל הזמן להתרכז בזה, יותר חשוב מהמשפחה המשפטית, מה שיהיה, כן, אבל נצא מצב מאוד מאוד לא פשוט, צריך לדעת, כן. מה שמעניין פה, שיש לכם פה דילוג קטן במרכז, הם רואים הכנה לתורה, בכחול לתורה. מה זה אומרת? הכנה לשבועות, נו, ידוע. ימי העומר, ככה מובא, זה מפורסם, שימי העומר, הגימטריה זה לב טוב. שעד ל"ג בעומר בונים את הלב, את המידות, שזה היסוד לקבל את התורה, בלי מידות, מזם זהב ואף חזיר. אין שום ערך לאדם שמקולקל במידות ומקיים ושומר תורה. זה נזם זהב ואף חזיר, זו הגדרה שנותנים לו. ממילא, ככה כתוב, עד ל"ג בעומר, ברוך השם, תיקנו את הלב, לב טוב, מידות טובות, אבל טוב ימים, טוב ימים, החלק הרוחני, לימוד התורה, קבלה, כן, זה טוב, טוב לי תורת פיך. מעניין שבאמת הימים האלה, אחרי ל"ג בעומר, זה ימים שמכינים הכנה לקבל את התורה, כן, מאוד מעניין, אולי זה גם מה שאנחנו מוצאים פה. בכל זאת, ללא ספק, הדברים האלה והתופעה שראיסי מופיע פעמיים, כמעט לא היה לי אף פעם כזה דבר שיופיע פעמיים, ואפילו דילוג קטן של שש אותיות, בדיוק הסמך הזאת היא גם, שאותיות משותפות זה לא פשוט. זה הכל במבצע, מבצע שמגן וחס. החיסים של ל"ג בעומר גם, שזה, כן, צריך מגן, הנה, דרך החיסים האלה. בכל זאת, טבלה מאוד מעניינת.
אמר לי, זה אותו טבלה, אותו מקום, רק פשוט שיהיה יותר קל לראות את הדברים, להתבונן בהם. מי שמתבונן, כן, יראה, ויכולים לבדוק כמה רחוק שדברים כאלה יהיו במקרה. כן, כל המילים קשורות, כן, כל התיבות קשורות אחת לשנייה. וגם ידוע, יש כללים וטבלאות, זה עניין מדעי, כבר זה לא סתם, כן, צריך שיהיה פגישות שוות, כבר מינימלי, וכן. כל זאת, זה מה שאנחנו רואים פה, וזה מאוד מתאים לדברים של הטור וההסבר של שלום הפישר, וקשר ברור לשבועות ופורים, כן? ולג ועומר בפורים, שבועות גם קשורים בגלל שבמתן תורה הכל הולך ביחד. אם כן, דברים מעניינים, משמעותיים, חשובים ביותר ומאוד אקטואליים. לימים שיש לנו את המנאי, את ראיסי, שמתכוננים ועושים הכל, חסר שלום להשמיד, להרוג, לאבד. ואנחנו חיים בניסים, אם היה נחשוב מה הסיכויים. שמאלף טילים אחת להרגע. טוב, להגיד יש לנו כיפת ברזל, צריך יותר כיפה, נכון, כיפת ברזל מגנה, אבל בכל זאת, הטילים עשו נזק, החריבו בתים, החריבו מכוניות, וברוך השם, אנשים לא. אם כן, טבלאות מעניינות, אקטואליות מאוד, לימים האלה, ימי העומר.